סימן ל"ב, סעיף ל"ח. ההבדל בין התפילין של ראש לתפילין של יד, שהתפילין של ראש אומנם עשויים מאור אחד, אבל יש בהם ארבע בתים. הם מחולקים לארבעה בתים. לעומת זאת, תפילין של יד עשויים מאור אחד ובית אחד בלבד. יש כאן נידון במשנה ברורה, נידון בין הפויסקים, מה הדין תפילין של ראש? שהוא לא עשה אותה מאור אחד, אלא הוא עשה אותה מחלקי אורות, מכמה חתיכות של אורות, אלא שהוא תפר או הדביק אותם יחד. האם תפירה או הדבקה מחשיבה את החתיכות של האורות לאור אחד? אז כפי איך שיוצא כאן מתוך דברי המשנה ברורה, שתפירה עדיפה מהדבקה. יש מקום יותר להכשיר בתפירה מאשר בהדבקה. אבל יש מי שמכשיר גם בהדבקה. עוד כתוב כאן המשנה ברורה, שגם כאשר עושים את התפילין מאור אחד, כדת וכדין, אבל צריך להיזהר שלא להדביק בדבק את הבתים אחד לשני. כי ייתכן שהדיבוק נחשב לחיבור גמור, ממילא יוצא שאין כאן ארבעה בתים, יש כאן בית אחד שיש בו ארבע מחיצות, אז לכן צריך להיזהר שלא להדביק את הבתים אחד לשני. זה סעיף ל"ח. סעיף ל"ט עוסק בריבוע של התפילין. הלוכה למוישה מסיני שהתפילין צריכים להיות מרובעות. הבית של התפילין ואותו דבר התפירה שעושים. לחבר את הטיטורה, את המושב של התפילין, גם אותה תפירה צריך להיות מרובע. מרובע ממש. כתוב בשולחן ערוך והמשנה ברורה מסביר שצריך שיהיה האורך והרוחב שווה, ומידת האלכסון גם היא תהיה שווה לשניהם. כלומר, הוא צריך לקחת חוט אחד באותה מידה ולראות שהאורך והרוחב שווים, אחר כך לקחת ולמדוד ששתי האלכסונים לשני הצדדים יהיה לו אותו גודל. אז אנחנו יודעים שיש כאן ריבוע מכוון. אני אקרא בפנים. אומר השולחן ערוך, יעשה דלת בתים מאור אחד לשל ראש ובית אחד לשל יד. ארבע בתים מאור אחד לשל ראש. יש נידון מה הדין עם הבתים עם חתיכות שונות שהוא הדביק או תפר אותם לשל ראש ולשל יד בית אחד בלבד. למתת, תפילין בן של ראש ובן של יד הלוכה למוישה מסיני שיהיו מרובעות בתופרן ובאלכסונן. התפירה שלהם תהיה מרובעת וגם האלכסון של הבית עצמו יהיה מרובע. דהיינו, שיהיה ריבוען מכוון אורכו כרוחבו. האורך והרוחב של הריבוע יהיה מכוון. אותו שיעור בדיוק, האורך והרוחב, אבל זה לא מספיק. כי יכול להיות שהאורך והרוחב יש בהם אותו שיעור, אבל זה עדיין לא מרובע. אז מה כן צריך? צריך שיהיה, כדי שתהיה להם אותו אלכסון. שעמידת האלכסון תהיה שווה לשני הכיוונים. אז אנחנו בטוחים שיתקבל כאן ריבוע מכוון.